אני אגיד לכם משהו. יש איזה בחור אחד שאמר לי, דווקא לא מזמן, רבנו, אתה יודע, אני בא לבית כנסת וזה, הם ככה, הם רואים אותי, אמרתי לו מי, אומר לי, אני יודע, אברכים וזה, אני חבר עם כולם, אתה יודע, נכון? לא, תשמע, אני אומר לנשים שלהם, נשות אברכים, שלום, הם לא עונות לי. עונה, תשמע, אני נעלב מזה. אני אומר לה, שלום, היא מסתכלת עליי והולכת, היא לא אומרת לי שלום אפילו. אמרתי לה, טוב מאוד. אומר לי, אבל רבנו, דרך ארץ, צטטי, צטטה. אמרתי לו, תקשיב טוב, תקשיב טוב. אומר שלמה המלך, ברוב דברים לא יחדה על פשע, וחוסך שפתיו משכיל. מה שלומך, גברת יונה? איך את מרגישה? איך הילדים? הכל בסדר? יופי, לעשות לך איזה כוס קפה? מה שלומך? הכל טוב? תגידי לי, מה עם מה שסיפרתי? ועכשיו מתחיל הריבוי דברים. מדברים ומדברים ומדברים ומדברים. ואומר שלמה המלך, תדע לך, ברוב דברים לא יחד על פשע. מישהו דברן הרבה, ויש לו פה גדול, ויש לה פה גדול, בסוף הפשע יגיע. וחוסך שפתיו, מי שחוסך בשפתיים שלו, משכיל. אל תרבה דברים עם בן אדם. אומרת הגמרא, רבי יוסי, גדול הדור, רבותיי, זה לא, אפילו לא אחד מהרבנים, כל הרבנים בארץ, נקבץ אותם, חוץ מכבודם, לא נגיע לגדול הדור, רבי יוסי הגלילי. היה הולך בדרך. פתאום את מי הוא רואה? אשתו של רבי מאיר בעל הנס, ברוריה הצדיקה. מה הוא שואל אותה? אמר לה, תגידי, באיזו דרך נלך ללוד? איך הולכים ללוד? מפה, מפה, איך אנחנו הולכים ללוד? אמרה לה, מה אמרה לו? גלילי שותה, גלילי שותה, גדול הדור. גלילי שותה, היא אומרת לו. לא כך אמרו חכמים, אל תרבה שיחה עם האישה, היה לך לומר לי, באיזו ללוד? לא באיזה דרך נלך ללוד. תקצר! באיזו דרך ללוד? בקטנה היית אומר לי. וזה מה שאמרו חז"ל במשנה באבות. ואל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו לו. קל וחומר באשת חברו. שכל המרבה שיחה עם האישה גורם רעה לעצמו. ובטל בדברי תורה. ובסופו יורש גיהנם. למה גיהנם? מה זה החור יף הזה? אתה מרבה שיחה שלא צריך להרבות. אומר שלמה המלך, ברוב דברים לא יחדה על פשע. דע לך שאתה מדבר ומדבר ומסתופה ומה שלומך ומה שלומכם וטה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. בסוף יבוא גם הפשע. בסוף גם יהיה פשע גדול.